Vamos aquí también. Dann noch die Region dann zurück. Ja, die Region dann zurück. Ist der Klier da. Für mich auch. לא חזק, מאמא. אני אראה לך את מה שאני עושה. תראה, תעשה. אל תיגע בה, די. נכון, צריך להתאמן. יפה מאוד. תראי איך יונתן זורק. ראית איך יונתן זורק? תסתכלי עליו. יפה מאוד. לא חזק, מאמא. אני אראה לך את מה שאני עושה. תראה, תעשה. אל תיגע בה, די.